לאחר שנים של ציפייה, עבודה מתחת לאדמה, חסימות, כבישים ורחובות שלמים שנסגרו, דחיות ועיכובים, סוף סוף זה קורה. החלק הראשון של הרכבת הקלה יוצא לדרך. האירוע ההיסטורי החל לפני 8 שנים בפיצוץ אחד שהריד את תל אביב. עובדי הרכבת הקלה פוצצו את גשר מעריב המיתולוגי לאחר ששימש שנים אזרחים רבים בנסיעה ישירה על דרך בגין. והיום, לאחר מסע מפרך, הושק הקו האדום, אחד מתוך 3 קווי רכבת קלה, שיאפשר חיבור של 5 ערים מרכזיות באורך מסלול של 24 קילומטרים ו-34 תחנות, וכך זה יעבוד. הרכבת תצא מהתחנה המרכזית בפתח תקווה ותעצור במספר תחנות בעיר עד שתתחבר לבני ברק ותחנת גשר עם המושבות. משם הרכבת תמשיך לרמת גן בתחנת ביאליק ואז תיכנס לתל אביב יפו, שם מחכות ל-12 עצירות, כשהראשונה תהיה בתחנת ארלוזרוב ואחרונה בתחנה בדרום יפו. העיר האחרונה של הקו האדום היא בת ים, התחנה הראשונה רחוב העצמאות ואחרונה אחרי 9 עצירות בדרום העיר, בקוממיות. באמצע השבוע הרכבת תחל לפעול בשעה 5:40 בבוקר והקו האחרון יצא לדרך בשעה 11:20 בלילה. בימי שישי הרכבת תפעל עד שעה לפני כניסת השבת ותשוב לפעול שעה לאחר צאת השבת. ההשקה החגיגית, כמו כל אירוע שנערך לאחרונה, לווה בקריאות מצד אנשי המחאה. אנחנו מדינה יהודית, יש לנו סטטוס קוו, וכזה אנחנו נשמור על סטטוס קוו גם ברכבת הקלה. מה שמפתיע כאן הוא מחיר הנסיעה שיעמוד רק על 5.5 שקלים, וגם יהיו כאלה שיזכו לנסיעה בחינם. בין השאר, אזרחים בגילאי 75 ומעלה, או אזרחים עם עיוורון וכבדי ראייה, ילדים מתחת לגיל 5, ואנשי כוחות הביטחון, והצגת תעודה בתוקף. הצלחנו לבלום את עליית המחירים של 12%. ההוצאה השנייה לכל משפחה אחרי הדיור זה נושא הרכב. בשורה טובה נוספת גם לציבור הנהגים. מספר משתמשי הדרך בקו האדום צפוי לעמוד על כ-250,000 מדי יום, כשזמן נסיעה מקצה לקצה, כלומר מפתח תקווה לבת ים, יעמוד על כ-1.5 שעות. אם אכן כך יהיה, כנראה שנראה יותר אנשים שיזנחו את הרכבים הפרטיים, ותורגש הקלה גם בפקקי התנועה.